אז אנחנו היום בסרטון שני של כלים לתמיכה במצבים של חרדה והצבה רגשית, ספציפית במצב שאנחנו נמצאים בו, ואני רוצה לתת כלי שהוא מאוד משמעותי, שעוזר לפקס אותנו ולהחזיר אותנו לכאן ועכשיו, ולצאת רגע מהראש ומהתחושות המאוד מאוד קשות, לרגע לקחת אותנו שנייה בפרספקטיבה יותר רחבה. והתרגיל הזה זה בעצם תרגיל שבו אנחנו מחפשים 5 דברים שאנחנו רואים, 4 דברים שאנחנו נוגעים בהם, 3 דברים שאנחנו שומעים, 2 דברים שאנחנו מריחים, ודבר אחד שאנחנו תואמים. זה הולך ככה. אני עכשיו אדגים לכם. 5 דברים שאני רואה. אני רואה את העץ פה. אני רואה את הציפורים עפות בשמיים. אני רואה את החומה הקטנה שיש פה. אני רואה את הכרית הכחולה, את הכרית הגדולה האפורה. 4 דברים שאני נוגעת בהם. אז יכול להיות כל דבר. כרגע אני מרגישה את החולצה שלי. אני מרגישה את הברך שלי. אני מרגישה את המעקה של הכיסא. אני מרגישה את הכרית שעליה אני יושבת. 3 דברים שאני שומעת. ציפורים מצייצות. רוח נושבת. וכלי רכב מחוץ לבית. 2 דברים שאני מריחה. אפשר ממש ככה להרגיש אפילו את הריח של החולצה שלנו. אני מריחה קצת ריח של אוכל. ודבר אחרון שאני טועמת, זה מין טעם רענן כזה קצת בפה, פירותי, של מה שאכלתי מקודם. אז תגידו לי איך זה היה בשבילכם, אם זה עוזר לכם, אם זה מרגיע אתכם, מבסט ותומך לכם, תכתבו לי בתגובות. תראה בסרטון הבא.